אמרתי לכם פעם, ראיתם פעם ערבי? הוא רוצה, הוא עובד אצלך, פתאום אתה רואה אותו עוצר. מה קרה? הולך מביא קרטון, בבנות של עולם, מה הוא עושה? אולי הוא הורס לי את הבית. שם על הרצפה, מביא בקבוק, שוטף את הרגליים, מה הוא עושה, ריבונו של עולם? מתבלל. מה? מתבלל. אתה יודע מה הוא עושה? קורבן עולה ויורד. כמו גמל, עולה, יורד, עולה. לא עושה חשבון לאף אחד, באמצע הרחוב, איפה שאתה רוצה, עומד. תגיד לי, הוא לא מתבייש, ואתה מתבייש. אתה מטורף. כל מה שיש להם הם גנבו מאיתנו, הנוצרים והשמעילים והאינדיאנים, כולם למדו מאיתנו. אנחנו יש לנו פסח, הם עשו פסחה. אנחנו יש לנו פורים, עשו ליל הזה, ליל המסכות, ליל הגרביים, ליל הנעליים. הכל מועתק, הכל חיקוי זול. לנו יש שבת, ביום שבת, בשבת אני לא בא לך יום ראשון, אבל אתה אומר שבת, לא, שבת זה יום ראשון. אבל בשבת אני לא בא, אבל ביום ראשון זה שבת, אבל יום ראשון זה יום ראשון, לא. כולם יודעים שאנחנו האמיתיים, לא יעזור לאף אחד כלום. אתם יודעים, שאלו פעם את הנוצרים, מי עמד שתי הדתות הכי חזקות בעולם, הכי אמיתיות? הנוצרים אמרו, כמובן, חמור קופץ בראש, נצרות, יהדות ואיסלאם. באו לערבי, אמרו לו, אברהים, שו אסמאק, אחמד. מישהו אמר לי משהו יפה, אומר לי, במסעדה יש את המסעדן, ויש, זה שמסעדן זה זה שנותן אוכל. וזה שיושב סועד, שאוכל זה סועד, וזה שוטף את הכלים זה סעיד. הבנת? זה מערכת. הלו, בן אדם, תפוס את הראש שלך ותתחיל להבין איפה אתה מונח. תבין איפה אתה מונח. מי אני צריך לעשות חשבון? תגיד לי. אני אמור לעשות חשבון למישהו בעולם הזה? אתה מתבייש להתפלל?